לפני שנגלה מה החליט רון, בואו נדבר עם מי שהפכו להיות חלק מה-DNA של הסדרה, המשפחות והחברים שלכם. בואו נפנה לגילי מסמי, הסוכן של ג'וליאטה. שלום לך, שבי, ערב טוב לכולם. כפיים, חברים, כאן בגרינרום. אז אני, כמו שאתה רואה, נמצא כאן עם ישראל בונדק, המרגנה של אתי לוי, ועם אייל מלכה, המרגנו של דודו אהרון, ומאיר נחמני של זהב הבן, וינאי של אביו. כולנו כאן בהתרגשות גדולה, כמו שאתה רואה. דרך אגב, אני יכול לעשות איזה קידום שנייה לסינגל החדש של ג'וליאטה? נו, ספר גילי. כן. המתח הוא רציני, כי אני יודע שבאינטרנט יש בורסת שמות והימורים ואנשים שואלים. אתה עצמך במתח. כמו תמיד, כמו שאני עונה וגם כמו שג'וליאטה אומרת, אנחנו, המתח הוא יותר מיני. מה? לא, כאילו, אני אומר... בעצם שג'וליאטה מבחינתי כבר זכתה, וגם היא יודעת שהיא כבר זכתה באהבת הקהל והחיבוקים, השאר זה רק בונוס, כולם מנצחים, זו תוכנית מספר אחת במדינת ישראל. זה לא דבר שהוא מובן מאליו. ברשותך בוא נעביר את המיקרופון לישראל בונדק. בדיוק זה מה שאני אומר, וישראל בונדק יש לו כמה מילים לומר. בבקשה ישראל. ישראל, לפני זה אני רוצה לברך אותך על השחרור מהכלא, ומזל טוב. על הבר מצווה של בנך ברוך שהתקיימה אתמול. אני מתנצל שלא הגעתי. יש לך משהו חגיגי להגיד בערב הזה? אמרת שחרור מהכלא, אבל לא שכחת לציין על מה היה בכלא. זה הכי חשוב, כי אתה יודע, שחרור מהכלא זה קצת מפחיד. אז אתה יכול לציין בבקשה על מה הייתי בכלא קודם כל? דיבורים, דיבורים. על דיבורים, יפה. על שידורי מוסיקה מזרחית. אוקיי. ישראל, בערב החגיגי הזה, משהו שאתה אומר ככה, אתה המרגן 20 שנה בפרספקטיבה שלך, 30 שנה, מה, יש לך משהו להגיד על הסדרה הזאת, על אתי לוי? יש לי רק לומר שג'וליאטה היא הפייבוריטית שלי. יפה. ובשבילי ג'וליאטה ניצחה. אז המרת שלי לא הלכה להתחרות, אתי לוי לא הלכה להתחרות. אתי לוי הלכה לבלות במשך חודש ימים, מכיוון שהמרגן שלה היה בכלא, אז היא יצאה לבלות חודש ימים בארצות הברית, וגם קיבלה איזו מעטפה יפה. יפה. דרך אגב, עד היום לא נגמר הכסף מהמעטפה. ישראל, תודה רבה לך. מר אהרון, מה שלומך? טוב מאוד. איך אתה מסכם את ההשתתפות של דודו אהרון בחי וללה-לנד? אני כולי שמחה ושמחתי מכל תוכנית מכל רגע של תוכנית נהניתי ממנה. האם אתה חושב שרון פר יבחר הערב בדודו אהרון? תרגום. הוא מתרגש, עזוב אותו, הוא מתרגש. בשבילי בעיניי כולם שווים. העיקר שנהנו והאהבה שהייתה ביניהם שווה לי כל דבר בחיים. איזה מקסים!